ובונו. ירושלים עדיין ראשונים, יש להם את השומנים מהתקופה הטובה שלהם, אבל אם הם ימשיכו להפסיד, זה לא יהיה פשוט עבורם. בריין אלן לטוני דאגלס, שמרים את הזריקה הראשונה שלו במשחק, וגם הוא מדייק. וג'וני בונו בהפועל ירושלים. זריקה קשה של אלן, אבל זה הסיפור איתו. יש לו איזו אקספלוסיביות כזאת, גם בחדירה לסל, גם בסטפבקים. שון קילפטריק חוזר לשחק. בראשונה מזה חודש בליגה. אבל אף אחד לא ממסז. קילפטריק מוציא את זה לעמית גרשון לשלוש, רק רשת. עמית גרשון מהקלעים הטובים, התיאורים שיש לנו בכדורסל הישראלי. איך שהוא מגיע לקילפטריק שמוציא את זה לשלושה פנויה לחלוטין שלו בסואן. פאטון על הריבאונד, יש שם אופסייד של בריון אלן, מוציא את זה לדאגלס, 10 שניות לשון הזריקות, צוף בן משה יוצא מנחסים מהחסימה, דאגלס לא מוסר לו, לוקח שלשה קשה ושם אותה על הראש של נועם דוברד, ירד למטה, בואו נראה את זה שוב. לא, זאת כמובן השלשה הקודמת. זה, תראי, לא, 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 זאת השלשה הקודמת. של אלעד, כשעוד באמצע היה טיימות של אותם אלפרין. עידו, אני כבר מייחל ליום שבסטטיסטיקות שאנחנו מקבלים... לא יכול להיות. לא יכול להיות. טוני דאגלס עם שלשה ועבירה, הוא זרק את הכדור. דוברת על הזריקה שלו. ועכשיו, גם עם נועם דוברת. וואו. איזה סט יכולות. זה חתיכה. שוב גרשון לפריימו, מחפש שם את סגב, מוצא אותו עכשיו, וסגב עם הדנק והעבירה של דוליטל. יופי של מהלך של פריימו. מצב של 2-1, הרואינה בחוץ, ופריימו יודע מה לעשות, ונותן לסגב בדיוק בזמן, כי דוליטל גם כן לא ידע מה לעשות, לצאת על פריימו או ללכת על סגב. מצד אחד ביקרתי אותו על זה שהוא לא אגרסיבי, מספיק. שוב דוברת, 4 שניות לשון הזריקות, התקפה שלא התקדמה. אבל מסתיימת בנקודות, כי אנחנו יודעים שיכולות אישיות יש לדוברת, אמנם לא ראינו אותן מספיק בעונה הזאת, להזכיר לך, הוא התחיל את השנה עם איזה... אדם אריאל, ברוך הבא. אדם אריאל, שלשה ראשונה שלו במשחק. בריימו בתוך הצבע מחטיא, אבל לוקח כדור חוזר בהתקפה, הוא מחזיר את הפועל ירושלים ליתרון. שהוא על הפרקט מינוס 10, הנמוך ביותר של שחקני אלעד. סגב עם הדנק לא נבהל מהבלוק שחטף קודם לכן מפאטון. לדרום ובסואן בפיק אנד רול, פאטון יוצא אליו בפעם הראשונה היום, עושה פעולות יפות ליד הטבעת. שוחמן בינתיים עם יופי של חדירה, למה אנחנו לא רואים את זה יותר מחוקין שוחמן. רבע רביעי יוצא לדרך, פאטון עושה את התנועה ומקבל כדור גדול משוחמן. ראית את המסירה הזאת עם יד אחת? יופי של פעולה של חוקין שוחמן. נותן לגרשון, 6 שניות לזרוק, גרשון מנסה להכניס לפריימו, אבל אלן קורא את זה, זה היה שקוף מדי. היה צריך לזרוק. בריון אלן, בלי סל שדה במחצית השנייה, מפרגן עכשיו לג'סטין פאטון, שמוריד את ההפרש ל7. לא יהיה מצלמה לצלם את זה, היה לו מזכרת לנכדים. בריון אלן התחיל את המשחק הזה עם 5-6 מהשדה. דוליטל מוציא את זה לנועם אביבי, כבר קלה שלושה קודם לכן, מחטיא עכשיו, שוחמן על כדור חוזר בהתקפה, מקבל את ההמשכיות. תסתכל איך שהוא עומד שם הראשון, לפני אור בסואן, אין אף אחד ששם עליו גוף. לא, אין פה סל. פאטום רחוק מהסל, מחזיר לאלן. 14 שניות מההתקפה הזאת כבר הלכו לאיבוד. זיקה נוספת לשלוש, נועם אביבי תופר את השלשה שמחזירה את אלעד ליתרון. לפרקט, ויש שם את אריאל לבד לגמרי לשלוש, מסירה לא מספיק טובה. אולי יכול לוותר על הזריקה, קיבל את הכדור נמוך מדי, בריין אלן לא יוותר על אף זריקה, והקלה אותה עם העבירה. קיל פטריק לאדם אריאל, לשלוש. איזה סל גדול של אדם אריאל. אבל אחרי החטאות, הפך את כל המשחק. מחטיא את שתי הזריקות, אבל מסיק כדור חוזר בהתקפה. קיל פטריק לשלוש, שם אותה. רק 3 הפרש, דקה 14 לסיום. והכדור החוזר בידיים של דוליטל, עכשיו צריכה לבוא עבירה. דוברת לא ממש עושה אותה, ובריין אלן מטייל אליה. איזה טעות ואיזה רכות של הפועל ירושלים.
כואב מאוד להפועל אילת שרושמת ניצחון שני רצוף, 82-77 לאילת.